ברוכים הבאים לדודאים, הפארק למחזור וחינוך סביבתי בנגב. אנו גאים להציג את המערכת החכמה לניתוב ובקרה תעבורתית בדודאים, שמטרתה לשפר ולייעל את עבודת המשאיות באתר ואת חוויית הטיפול בפסולת של לקוחותינו. המערכת החדשה מבטיחה ניהול חדשני ומתקדם לשליטה ובקרה על צי המשאיות מרחוק ובזמן אמת. המערכת תאפשר לפקח על שעות ההגעה לדודאים, לקבוע מראש את אזורי האיסוף ולקבל את סטטיסטיקות תנועת המשאיות. כניסת המשאיות לאתר תתאפשר רק עם ויזה מוגדרת מראש. מרגע כניסת המשאית לאתר ועד לצאתה תוכלו לעקוב אחר המשאית תוך גישה ישירה למאגר נתונים מקוון המתעדכן אונליין. עם הגעת המשאית לשער תופעל המערכת האוטומטית לבדיקת אישורכם, זיהוי הרכב וסריקת מכולות. במידת הצורך ישנו נתיב המתנה, בכדי שלא לעכב את תנועת המשאיות השוטפת בכניסה לאתר. המחסום הראשון ייפתח ונהג המשאית יוכל להתקדם אל אזור הבקרה ושקילת המשאית. בתוך הפארק ישנם תתי אתרים לטיפול בסוגי הפסולת השונים. בהתאם לסוג הפסולת המשונעת במשאית ייקבע מסלול ייעודי אשר יופיע על הצג בשער. כעת הנהג יקבל פתקית עליה יש לשמור להמשך, למקרה הצורך. בנסיעה בתוך הפארק יש לשים לב לשלטי ההכוונה ליעד הרלוונטי. בהגעה ליעד, המשאית תעבור בקרת כניסה ופריקה אוטומטיים. ביציאת המשאית מהאתר יבוצע תהליך בקרה ושקילה נוספת. אנו מאחלים לכם דרך צליחה ונסיעה בטוחה. לקבוע היום כיצד ייראה המחר. הצטרפו אלינו לעידן חדש של התייחסות אחראית לפסולת.